מה כל כך מצחיק אותך? שום דבר לא מצחיק אותי, שום כלום. אני חושב שהוא לועג לנו. אתה אולי קטן, אבל מאוד מאוד פיקח. תודה. היי. נכון שכולכם מאוד אוהבים את הילד הקטן, לא? כן, הוא הדוד שלנו. זה יפה מאוד. ואתם חושבים שהוא עומד לחזור לכאן. אתם חושבים שהוא יפתח את הדלת ויכנס אל הבית והכל יהיה כמו תמיד. כמה מתוק מצדכם. זאת אפשרות. מוכרחים להמשיך להאמין. להאמין. ולי יש תחושה שהוא לא יחזור לעולם. יש לי הצעה בשבילך. סטופ. אתה נורא מפחיד, קרבי מתוק. מה תעשה? תשאב אותי למוות? אני לא מבין מה קורה לכם. אתם מתנהגים כמו חבורה של ילדים רגשניים. למה לא להודות באמת? עזבו אותנו. נצ'ו. אבל הוא אהב אותנו. זה נכון. אז מה, הוא ילד, יש לו משפחה. הם עוברים דירה, הוא עובר דירה. זאת עסקת חבילה. אבל אולי הם... הוא לא יחזור, פשוט מאוד. באמת? דיברת איתו לאחרונה? הם יכולים לחזור כל רגע. אתה באמת חושב ככה? לא דיברתי איתך. לכולכם ביחד יש שכל של ילד בן 5. אולי פחות. הם עזבו מזמן בעידן הפרה-היסטורי. אתה יכול לחשוב מה שתרצה. אנחנו ממשיכים להאמין. זה נוגע ללב, טוסטר. אני מתחיל לבכות עוד מעט כמו תינוק בן יומו. אני חושב שאתה מקנה. אני מקנה בחבורת טיפשים? אתה טיפש. כן, האדון מעולם לא שיחק איתו. אתה תמיד תקוע בקיר. עכשיו אני מתחיל להבין מה קורה כאן. כן. אל תחשבו שאני לא מבין עניין. אני יודע כל מה שקורה בבית הזה. כולכם קשרתם קשר. כל מכשירי החשמל נגד המעברר. אתם חושבים שאתם יותר טובים ממני רק משום שאתם יכולים לזוז? אני לא נכה. אני צמוד לקיר משום שכך תכננו אותי. אתם לא מבינים? אני אוהב להיות צמוד לקיר. זאת לא אשמתי שהילד לא הגיע לכפתורים בגלל שהוא היה נמוך מדי. זה לא צודק. באמת? זה התפקיד שלי. לא, מספיק, לא. מעבר מסכן. לא ידעתי שהוא פגיע כל כך. כולו רעש וצלצולים.